היי לכולם, אנחנו באימון פילאטיס. אנחנו נשתדל, אני אשתדל לעשות את זה קצת יותר קלאסי. ממש אימון פשוט שכל אחד יכולה לעשות בבית שלה. למי שאין מזרון יכולה להביא שמיכה ופשוט לשכב עליה. אנחנו מתחילות עם רגליים צמודות אחת לשנייה, משלבות כל יד על הברך שלה. גב כמה שיותר ישר לחשוב שמישהו מושך אותנו עם חוט מלמעלה. אנחנו רק מכניסות בטן תחתונה. מעגלות הגב התחתון בשיא, שימו לב, הצוואר והכתפיים לא עובדות, לא עובדים בכלל. ובהוצאת אוויר מכניסים ומתארחים. מכניסים בטן פנימה, מתכווצים עם הבטן התחתונה. ובהוצאת אוויר עולים למעלה. עושים עוד שלוש, בואו אני אראה לכם איך זה נראה מהצד. גב כמה שיותר ישר לשבת על עצמות האגן. להכניס בטן תחתונה. ובהוצאת אוויר להתארך מעלה. להכניס בטן תחתונה. ובהוצאת אוויר להתארך מעלה. שוב, להכניס בטן תחתונה. לשבת עכשיו על עצם הזנב. ובהוצאת אוויר להתארך מעלה. נהדר. בואו נשכב על הגב. שימו לב שכל הגוף על המזרון. ידיים בצידי הגוף, ידיים ממש רוצות להגיע לעקבים של הרגל, רגליים ברוחב אגן, וכל אחת שמה לב שהיא שוכבת שכיבת פילאטיס נכונה, שיש קשת קטנה בגב התחתון. בואו נתחיל מגלגולי אגן קטנים. אנחנו לוקחות אוויר בהוצאת אוויר, רק מבטלות קשת טבעית, מגלגלות טוסיק עצם זנה, וחוזרות חזרה. מגלגלות טוסיק עצם זנה, וחוזרות חזרה. מגלגלות טוסיק עצם זנב וחוזרות חזרה. בואו נעשה כאלה עוד ארבע. עוד ארבע. קחת אוויר, להוציא אוויר. שלוש. שתיים. אחד. אנחנו חוזרות לקשת הטבעית. מרימות ידיים למעלה לקו כתף. שימו לב. מנתקות כתפיים ושכמות ומחזירות. מנתקות כתפיים ושכמות ומחזירות. מנתקות כתפיים ושכמות ומחזירות. עוד שש. לקחת אוויר והוצאת אוויר, מצוין. עוד שלוש. שתיים. אחד. לא להחזיר כתפיים בשכמות. בואו נתחיל לעשות מספריים. שהכתפיים והשכמות למעלה. מצוין. עוד עשר. תשע, שימו לב, כל יד שואפת להגיע לכיוון שלה. היד שלמטה לעקבים, היד שלמעלה לרצפה. עוד שש. חמש. ארבע. שלוש. שתיים. אחד, בואו נחזור עם הידיים לצידי הגוף, והפעם נתחיל לעשות גלגולי אגן גדולים. אנחנו לוקחות אוויר, ובהוצאת אוויר מגלגלות טוסיק עצם זנב, עולות חוליה אחרי חוליה למעלה. שימו לב שהברכיים לא נופלות לא החוצה ולא פנימה, אלא ממש נשארות מקבילות, כי חלק מהעבודה חוץ מהבטן היא גם על ההמסטרינג. בלקיחת אוויר, ובהוצאת אוויר יורדות חוליה אחרי חוליה, מדביקות את חוליות הגב קודם כל. גב תחתון כן נדבק, ואז מתבצע גלגול, ומחזירות את הקשת. שוב לוקחות אוויר בהוצאת אוויר, עולות למעלה. מקלפות חוליה אחרי חוליה מהמזרן. ובהוצאת אוויר יורדות חזרה מטה. נעשה כאלה עוד שש. בואו ניקח אוויר בהוצאת אוויר, נתגלגל למעלה, למעלה, למעלה. ובהוצאת אוויר, נרד למטה, חוליה אחרי חוליה. לוקחות אוויר, עולות. ובהוצאת אוויר, יורדות למטה.
לוקחות אוויר עולות. ובהוצאת אוויר יורדות למטה. שימו לב פעם אחרונה, לוקחות אוויר עולות. מביאות ידיים אחורנית, מתארכות, ובחזירות ידיים, טוסיק נשאר למעלה. עוד שש. חמש. ארבע. שלוש. שתיים. אחד אחרון, בואו נשאיר את הידיים אחורנית. ובהוצאת אוויר נחזור. מה בעצם הידיים כשמאחורה עושות? בעצם מותחות עוד יותר את הגב וחוליות הגב התחתון בעיקר. מחזירים ידיים לצידי הגוף. בואו שוב ניקח אוויר ובהוצאת אוויר נתגלגל מעלה. ניישר רגל ימין. בפוינט ניתן 10 דקירות מעלה. 10, 9, 8, 7, 6. חמש, תנועה מאוד קטנה. שתיים, אחד, נחזיר את רגל ימינה לשמאל, 10 דקירות מעלה. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, נחזיר את רגל שמאל, ניקח אוויר ובהוצאת אוויר, נרד למטה. נחזור לקשת הטבעית. בואו נביא ידיים, נפתח ידיים לקו כתפיים כשהידיים יסתכלו על התקרה. נעלה רגליים ל-90 מעלות. ניקח אוויר, נטה את הרגליים ימינה, ובהוצאת אוויר נחזור איתם חזרה. ניקח אוויר שמאלה, שימו לב, ברך לא עוזבת ברך. ובהוצאת אוויר נחזור חזרה. שימו לב עבודה על שרירי הבטן. בעצם הבטן היא מנוף התנועה, ואנחנו מחזירים את הרגליים בעזרת שרירי הבטן. ניקח אוויר, ובהוצאת אוויר נחזור. ניקח אוויר, שמאלה, ובהוצאת אוויר נחזור. ניקח אוויר ימינה, ובהוצאת אוויר נחזור. ניקח אוויר, שמאלה. בהוצאת אוויר נחזור, ניקח את הברכיים לכיוון בית החזה, כל יד אוחזת בברך שלה, ונעשה סיבובים של מפרק הירך החוצה. עוד שלוש, שתיים, אחד, ופנימה. שתיים, אחד. בואו נניח כפות רגליים על המזרון. נתקע בהם מסמר וכפות הרגליים לא יזוזו. נשלב ידיים מאחורי הראש, שימו לב, יש לנו בגולגולת שני שקעים. אנחנו נשים את האגודלים בשקעים ונשלב ידיים. ככה אנחנו בעצם מבטיחות שבית החזה כל הזמן נשאר פתוח והמרפקים לא נסגרים במהלך התנועה. בואו ניקח אוויר. בהוצאת אוויר ננתק את השכמות מהמזרון בעזרת שרירי הבטן בלבד. כל אחת סנטר למעלה מסתכלת למעלה לכיוון התקרה. באמצע הדרך שוב ניקח אוויר, בהוצאת אוויר נעלה עוד קצת ונרד למטה. ניקח אוויר, בהוצאת אוויר נעלה, כל פלג גוף עליון עולה בעזרת שרירי הבטן. ניקח אוויר, נעלה עוד קצת ונרד למטה. עוד שמונה. שבע. סליחה, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחד. בואו ניישר רגליים, ניישר ידיים ונמתח רגליים צמודות בפוינט, ידיים ישרות שואפות להיצמד לרצפה. בואו נכופף רגליים ל-90 מעלות. ניקח אוויר, בהוצאת אוויר נעלה למעלה עם השכמות. נשלב ידיים מאחורי הראש. ניקח מרפק לברך, ניישר את הרגל השנייה ונתחלף.
עוד 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, נניח רגליים, נניח ידיים, ונמתח. בואו עכשיו נצמיד את הברכיים אחת לשנייה, נשלב ידיים מאחורי הראש, ניקח אוויר ובהוצאת אוויר ננתק שכמות, נעלה מעלה, ניישר רגל ימין, ניישר רגל שמאל, נרד למטה, ניקח אוויר בהוצאת אוויר, נעלה, ברך נשארת צמודה לברך, תשמרו על דיוק, כך תרגישו הרבה יותר טוב את התנועה. ארבע. חמש. שש. שבע. שמונה. תשע. שימו לב, כשהרגל מתיישרת היא בפלקס. עשר. ניישר רגליים, ניישר ידיים ונמתח. תרגיל בטן אחרון בשכיבה על הגב, זה הרול-אפ. שימו לב, הרול-אפ בנשימות שלו הוא הפוך משאר תרגילי הבטן. אנחנו לוקחות אוויר, הפעם עולות עד קו בית החזה, בלקיחת אוויר הידיים באות איתנו. מפה בהוצאת אוויר, רגליים בפוינט צמודות, רק עם שרירי הבטן עולות למעלה. שימו לב, כתפיים רחוקות מאוזניים. מתגלגלות קדימה, גב עגול, עגול, עגול. מכניסות בטן פנימה, כאילו מישהו נתן לנו אגרוף בבטן. שימו לב, רק הבטן, לא רגליים עולות למעלה, לא נופלות אחורה. ומתארחות. ניקח אוויר. בהוצאת אוויר, עלייה, עלייה, עלייה. עכשיו, מי שקשה לה, תשים קרית קטנה בגב התחתון. או אם למי שיש גומיה בבית, תוכל להניח גומיה מתחת לכפות הרגליים ולתת תמיכה עם הגומיה. מצוין, שוב לקחת אוויר, לעלות עד קו שכמות. בהוצאת אוויר, עלייה רק עם שרירי הבטן. שימו לב, גב תחתון מתעגל, מכניסים בטן פנימה כאילו נפער בחור. מפה ירידה. מצוין, בואו ניקח אוויר, שוב נעלה. בהוצאת אוויר, להמשיך לעלות ידיים בקו כתפיים. להכניס בטן פנימה. ובהוצאת אוויר, ירידה. והתארכות, בואו נעשה כאלה עוד פעמיים. ניקח אוויר, נעלה. בהוצאת אוויר, נתארך. מצוין, נכניס בטן תחתונה. ופעם אחרונה, ניקח אוויר. בהוצאת אוויר, נעלה. מצוין. ואנחנו בעמידת שש. שימו לב, אנחנו בעמידת שש. כששוב אני מזכירה, כמו שאני אוהבת, ידיים ברוחב כתפיים, רגליים ברוחב אגן, והכפות רגליים שמוטות. אנחנו עושות את התרגיל שנקרא קט סטרץ'. שימו לב, מכניסות בטן פנימה, מעלות גב תחתון, ראש למטה, רגליים שמוטות. מכניסות בטן, חושבות שמישהו מושך לנו מהגב חוט. מהגב התחתון. הגב העליון בטח יתעגל, הגב התחתון זו הבעיה. בואו נתיישר, נקער גב תחתון, נאחוז עם האצבעות במזרן של הרגליים וניישר ראש. בעצם העבודה היא רק גב ובטן, הטוסיק והרגליים לא זזים. בואו נתיישר, נוריד ראש, נוריד רגליים, נקער. מצוין. שוב נתיישר, שוב נקער גב תחתון, נעלה ראש למעלה, אצבעות אוחזות במזרון ואנחנו מרגישות את המתיחה לאורך הגב התחתון, גב אמצעי. נתיישר,
נכניס בטן תחתונה, נעגל גב תחתון, נוריד ראש, נוריד רגליים ונמתח. נתיישר. פעם אחרונה. מעולה, טוסיק לכיוון העקבים, ידיים ישרות קדימה ונמתח. שוב לעמוד עמידה 6, והפעם אנחנו עושות סופרמן. בואו ננתק יד ימין, ננתק רגל שמאל ונעמוד 10 שניות. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. נוריד רגל ימין, נוריד רגל שמאל. נעלה יד ימין, נעלה יד שמאל, רגל ימין. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. ושוב, תנוחת המנוחה. טוסיק לכיוון העקבים, ידיים ישרות כמה שיותר קדימה ונמתח. יפה מאוד. בואו נניח אמות על המזרון, נשלב ידיים, אצבעות הרגליים אוחזות במזרון. ניישר רגל ימין, ניישר רגל שמאל. נסובב את הטוסיק קדימה, ניישר גב ונשאר ככה 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. רגל ימין, רגל שמאל, שוב טוסיק לכיוון העקבים, שוב תנוחת המנוחה ולמתוח ולהסדיר נשימה. על הפעולה הזו אפשר לחזור לפחות עוד פעמיים שלוש. כרגע לא נחזור, אבל בהחלט הפלנק אפשר לעשות פעמיים שלוש, חצי דקה, דקה, בכיף. שוב נעמוד עמידת 6. הפעם אצבעות יאחזו במזרן והידיים יהיו ברוחב אגן. נביא את רגל ימין, נביא את רגל שמאל. שימו לב, נעלה פירמידה, עקבים נוגעים ברצפה, חוזרים חזרה ואנחנו יורדים לפלנק. שוב, עולים לפירמידה, עקבים לכיוון הרצפה, עולים למעלה, יורדים לפלנק. מעלים טוסיק למעלה פירמידה. נעשה עוד פעמיים כאלה, אתם יכולים גם לעשות יותר או פחות. כל אחד מה שמתאים לה. כל אחת. מעולה, מחזירים רגל ימין, רגל שמאל, תנוחת המנוחה, להתארך. הגענו למתיחות בישיבה. שימו לב, רגל שמאל בפנים, ימין בחוץ, אנחנו יושבות במין צורת N כזאת. יד שמאל על המזרן. יד ימין עולה למעלה ומותחים הצידה. שימו לב, אנחנו לא נופלות לא קדימה ולא אחורה, זה לא זה. אנחנו רוצות להיות בצד, להרגיש גם את הרחב גבי של צד ימין. נפתח וצד שני. ונפתח. ניקח עקב ימין אלינו ונמתח. ניקח את רגל ימין אלינו שוב, שימו לב, אנחנו יושבות על עצמות האגן, גב כמה שיותר ישר, ובעצם אנחנו לוקחות את הרגל במין סיבוב כזה אלינו, כדי שנרגיש את הטוסיק טיפונת נמתח. לנסות לשבת על עצמות האגן ולא על עצם הזנב. נחליף צד,
רגל תל ימין תהיה בפנים, רגל שמאל בחוץ, צורת N, יד ימין על המזרן, יד שמאל ישרה עולה למעלה והצידה. להימתח, להרגיש רחב גבי של שמאל, ולפתוח. וצד שני. מעולה, ולפתוח. עקב לישבן שמאל בישיבה. מי שלא מרגישה את המתיחה, יכולה גם לעמוד על המשכב על האמה. לנסות שוב שזה יהיה הכל הצידה, לא קדימה ולא אחורה. וניקח אלינו את רגל שמאל ונמתח, גב ישר להכניס בטן פנימה. מעולה, עקב לעקב. מרפקים בשקע הברך, ואנחנו נדחוף את המרפקים לכיוון הרצפה. נכניס בטן פנימה ונרד. בעצם המתיחה היא למקרבים. גב עגול, זה בסדר גמור. נשחרר. שוב, מרפקים בשקע הברך. נשחרר. נשב ישיבה מזרחית. ניקח אוויר, נשלב ידיים, נמתח, נטה את הגוף טיפונת הצידה לצד שמאל, ימין, לא משנה, אמצע. ונפתח. מצוין, ביי.